הילדים שלי. אותם, מכל הילדים. הם התשתשו, אני מאמין שזה יכול להיות מגיע מאירופה, בני זונות האלה, בסדר? כי זה כבר עובר מחזוריות, ותראה איפה פה. זה מגיע, בגלל שזה עובר מחזוריות מסוימת, אז הטשטוש ברמה כזאת שקשה מאוד לאתר את זה. הבנתם? אני חושב שכבר הפגיעה אצלכם היא ברמת גזע. מה זאת אומרת ברמת גזע? ברמת ה-DNA הראשוני. סבבה? וזה רק מקום אחד, אני מדבר על 80. כל ההורים וכל האלה שמגיעה בזה, צריכים להתבייש בזה. אפילו שאתם מבוגרים. מה יש לכם? לא. איך אתם לא שמים לב לזה? מה אני צריך לבוא ולהעיר לכם אחת רבה? כל השני קצת, אחת רבה, ברוסים. טיפה. מייקל, אם תשימו לב, תרשמו ביוטיוב, שיקגו בולס, ניו יורק ניקס, 95, בגרדן. אתם תראו, תסתכלו, יש שם אחד המשחקים היותר מצלחים של מייקל. בגרדן היה מככב. ניו יורק ניקס זה מקום שאני אחריב אותו, כן? יש לי שם איזשהו פגיעה באריה שלי, לא משנה, זה משהו אישי. סבבה? פשוט לא יהיה ניו יורק, זה ברור. אבל תקשיבו, מייקל שהיה נכנס מול השחקן, הוא היה מדפק לו מבט לעיניים, היה כבר מנתח אותו מאלף עד תו. אז היה שלו צד ראשון, היה עוקף אותו. אז תראו את המהלכים. זה דברים שהם צריכים ללמוד בישיבה. לעשות לכם שעת משחק. ומה שצילמתי פה, אז הנה, זה טוב לך חלוצי יהודה. צריך להתרגל לזה. מה שאתה עושה, אתה מראה להם את המתחה, אתה אומר, מה הנזקים שאתם צופים פה מ-30 תלמידים שיחיו פה במשך חודשיים בתנאים X ב-Y, במזג האוויר Y X, ולתת להם דף. ושכל אחד ירשום וירד לעומק של הדברים. ועל פי זה, ולפי הפשט הזה, אתה יכול פחות או יותר להתחבר גם למבחן. זה מבחנים שאתה יכול לתת ברמה הנמוכה יותר, כי לא כל אחד ילך עם זה עד הסוף, ופה אתה יכול לעשות איזשהו מדרג. מדרג כזה, מדרג כזה. תראה לי את המבחנים, אני אראה לך פחות או יותר לציונים. זה א' ב'. ואתם, ההורים וכל הישיבות שלכם שם, של התלמידי חכמים, כמו שאומרים, מה שאתם עושים, אתם פשוט עושים שהוא, מראים את הסרטון הזה. יושבים. בסדר? קצת צזיות. חבר'ה, דוד המלך הולך עירום ביריחו. מי שלא רואה את זה, אז שלא יבוא ויגיד שיקטרג, בסדר? כל אחד נהיה לי איזשהו אפיפיור. יאללה, חפשו מזיין אתכם, נו. ותביאו קבלה, אל תשכחו. יופי. אתם מדברים שם שטויות, לא מצאתי ישיבה אחת נורמלית שאומרת 2 מילים נכון. 2 ועוד 2 אצלכם זה 8. בקיצור, תראו את זה לתלמידי חכמים. תנו להם דף. אחר כך אתם מחברים ספר, תורה עם זה. וכל אחד מתחבר לזה. תנו להם